טוב, יצאנו למסע לחפש את הגאולה פה בשוק מחנה יהודה. אנחנו שואלים פה אנשים מה זה גאולה, ובואו נראה מה היו התשובות, לאן זה יוביל אותנו. נראה לך שיש אפשרות שעכשיו במצב הזה את יכולה לחיות במצב של גאולה, לחשוב אחרת, לראות דברים אחרת? מאיזושהי בחינה כן. איך? שאם יהיה פה פחות, יותר כזה אחד מקבל את השני, אז יהיה פה יותר גאולה. אם שואלים אותי, הגאולה ממש קרובה, ואפשר לחשוב שזה משהו בדמיון ורחוק מאיתנו, אבל זה ממש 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 כאן, וזה ממש יבוא בקרוב. אנחנו רק צריכים לעלות קצת מעל הטבע שלנו כדי שזה יגיע, ואז השם יעלה מעל הטבע להביא את הגאולה. אני מתפללת לקדוש ברוך הוא, באמת אני מתפללת כל יום, ואני רוצה, אם כולם יהיו כמוני או כמוך, בואי נגיד, אז הגאולה תבוא. לא, את חושבת כך? מה זה לחיות גאולה בתודעה? לדעתי, להתחבר לעשרת הדיברות קודם כל, להיות בן אדם טוב, לא לגנוב, לא לשקר, לעשות את הבסיס. אנשים כל הזמן מתאמצים לעשות יותר מזה, ואז הם מפספסים את העיקר. לעשות את העיקר. אז איך את חושבת לעשות את זה בחיים שלך הפרטיים? אם בכלל. סתם. אני אישית יכולה רק לעשות משהו שקשור אליי, כל אחד צריך לעשות את החלק שקשור אליו. אז כמו מה? כל אחד ידאג להיות יותר נחמד לאחרים ולקבל את השונה. מה שהולך, חוזר. ומה שאת נותנת, גם חוזר. אז את צריכה לתת כל הזמן, וכל הזמן עם כל הלב. בשבילנו, המסע הזה רק התחיל. החלטנו לפגוש כמה נשים מעניינות שיתנו לנו להבין לעומק איך אפשר באמת לחיות גאולה. ברוכה הבאה, איזה יופי לראות אותה. הדס קגן מרותקת לכיסא גלגלים קרוב ל-20 שנה ומתגוררת ביוקנעם. הדס קיבלה מחלת פרקים קשה בגיל 29. כיום היא מאמצת 7 ילדים, מנהלת בית תמחוי ופעילות ענפה לנשים בקהילה. הדס מסבירה לנו בחן רב ועם הרבה חיות איך דווקא השמחה וההודיה הם הכלים להביא את הגאולה. נכון, מקום מקסים? שמאלי ירוק. רציתי לי שאני אספר לך משהו? קיצור, גילו לי גידול. שכנראה לפי ההיגיון של הרופאים זה היה מגידול מהמחלה ההיא. בגודל של 8 מילימטר. באתי לכירורגית, נכנסתי בפנים, אחרי שלחו לי צילומים וללכת לכירורגית לעשות את הניתוח. ואז היא אמרה לי, תעשי עוד פעם צילומים ותחזרי אליי. אני יוצאת מהכירורגית, פתאום אני רואה חברה. ואני אומרת לה, מה את עושה? כי אני אומרת לי, גידול, היה לי גידול 4 מילימטר. ותחו אותי, עשיתי כימותרפיה, עשיתי זה, כל מה שעושים במחלה ההיא. היא מספרת לך. היא מספרת לי. אמרתי לה, איזה השגחה פרטית? בדיוק לי גם גידול, אבל לך יש 4, לי יש 8, איזה יופי. אז היא אומרת לי, את יודעת מה, אני אתן לך את כל הפרטים, אני כבר חקרתי את זה. יש לי את השמות של הרופאים, שמות של הזה. תקחי את כל הפרטים וזה יהיה לך יותר קל. אז בהתחלה, לרגע שנייה, אז אמרתי לעצמי, איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, נותן לי ככה, אני רק יותן בכירורגית, היא מחכה לי בחוץ ונותן לי את כל הפרטים. זה לקח חצי דקה. אחרי חצי דקה החלפתי את המחשבה. ועשיתי ציור נאה חדש. עכשיו, מה זכרתי בציור הזה? זכרתי את המופת שהיה על הבת של הרב גרוסמן, שהיה לה בעיה בעיניים, עם ורון חלקי, והרבי אמר לה, כשהרב גרוסמן בא ל-770, היה והלך. זכרתי את התנועה ביד שהיא עשתה, וגם ראיתי גם את הרב גרוסמן מספר את הסיפור, שהרבי אמר היה והלך. אז אחרי דקה שיצאתי מהחברה הזאת, כי היא עמדה רק בכניסה לכירורגית, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה, שלה, לחברה שלי, יש בסך הכל 4 מילימטר, ולי יש אפילו 8, וזה היה והלך, והיה והלך, היה והלך. וככה ישבתי כל הזמן, אמרתי, היה והלך, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא שלקחת לי את זה. אין לי מילים להודות לך,
שהיה לי 8 ולקחת את זה. תודה רבה, קדוש ברוך הוא. ככה ישבתי, ועשיתי את זה כמה ימים. הלכתי והאמנת בזה. לגמרי. כאילו, בלי ספקה, האמנתי שהקדוש ברוך הוא לא שם לי את החברה כדי להראות לי שיהיה לי רופאים בקלות. זה לא מופת מהקדוש ברוך הוא. אם הוא עושה נס, הוא עושה נס להתנוסס. לא עושה נס שככה יהיה ככה באוויר. אז אמרתי, אם הקדוש ברוך הוא עשה לי כזה מופת, חברה שלא ראיתי אותה את זה 20 שנה, אז בטח בשביל שיהיה נס עד הסוף. לא שם לי את זה בשביל לי קלות, זה לא נראה לי הגיוני. בהתחלה זה נראה לי, אבל אחר כך הבנתי שזה שטות. ואז נסעתי לאסותא, לעשות את הצילומים בדרך הטבע, כי צריך לעשות בדרך הטבע. הקדוש ברוך הוא נתן רשות לרופא לרפא. בסדר. באתי לשם לצילומים, עשו לי צילומים, ואמרו לי, עוד מעט נכניס אותך לממוגרפיה. אני מחכה בחוץ, ואומרת, הקדוש ברוך הוא, אין לי מילים להודות לך על גודל הנס, שהראית לי ש4 צריך ליטוח, אבל 8 היה והלך. ואלי אומר לי, מה את עושה ככה, היה והלך? אני חושב שאת... מה קרה לך? זה לא נעים. אמרתי, תשמע, כולה כמובן יש להם בעיות, כולם באו עם הבעיה ההיא, אז אף אחד לא שם לב שמישהו אומר, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא היה והלך, אז תן לי להישאר עם זה. קראתי תהילים, הודיתי לשם, אמרתי, היה והלך. קראתי תהילים, הודיתי לשם, אמרתי, היה והלך. טוב, אחרי דקה קוראים לי עוד פעם לצילומים. אמרתי, רגע, כבר עשיתי צילומים. אמרו, לא, תכנסי עוד פעם. טוב, תכנסי עוד פעם. נסתי עוד פעם אולטרסאונד, לצילומים. בסוף אומרת לי, זאת של האולטרסאונד, אני לא מבינה. זה היה, זה נעלם. עכשיו, זה סיפור קטן, אבל בכל הדברים בחיים, ראיתי, כשאני מודה לפני, וכשאני בטוחה בלי ספקה, שזה בטוח יסתדר, והשמחה, כל הזמן בשמחה, זה באמת מסתדר. זה באמת יוצר מציאות. Por la sol,